חייבת לומר תודה להשם שהבן שלי נמצא בגן הזה. אני מתפללת שאזכה לכזה רוגע ושלווה אצל כל ילדיי, ושיהיו במקומות כאלה טובים. די חששתי בהתחלה, הסתפקנו האם לשלוח לגן חדש. מצד אחד רצינו את הכי טוב בשבילו, ומצד שני לא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. אבל כבר בשיחה הראשונה שהייתה לנו עם הגננת, הרגשנו שהיא כזאת מקסימה, שהיא מגיעה עם המון אהבה לילדים, אפילו שהיא עדיין לא מכירה אותם. היה לה כל כך אכפת, התעניינה. עדיין היינו עם יד על הדופק, ומהר מאוד הופתעתי מהמסירות הגדולה, מהרמה הגבוהה של כל הצוות, מכך שכבר בימים הראשונים הילד חוזר שמח מהגן. הוא כל כך אוהב ללכת לגן כל יום. הרגשתי שיודעים להעצים אותו בדיוק בתחום שהוא צריך, שהוא זקוק לו. אני שולחת אותו לגן ואני יודעת שטוב לו, שהוא מקבל את הצרכים שלו, שיש לו אוזן קשבת, שמכילים אותו, שאוהבים אותו, שיש לנו כתובת לכל דבר שצריך. בהנהלה, בצוות הגן, ובאמת אני מרגישה שהוא בידיים טובות. גם באספת הורים יצאנו עם הרגשה נפלאה, הן מהצוות והן מהאימהות האיכותיות שהגיעו. התרגשנו לראות את הצניעות, את הייחוד הזה של כל המשפחות הטובות במקום אחד. הגן מתפקד טוב, יש חוגים, יש רמה גבוהה. הילד בא הביתה, מספר פרשת שבוע בכזה ידע נרחב. אנחנו ממש נהנים לשמוע אותו כל פעם מחדש, נהנים מהלימוד, קריאה של הרב שמעון, שנותן לכולם יחס אישי. הילד אוהב לקרוא, הוא חוזר על המשימות שלו בבית, נהנה לקרוא שוב ושוב. ובכלל שככה יפתחו עוד גנים בתוך הקריה, גנים טובים, איכותיים, משפחות טובות. אנחנו שמחים לומר היום שאנחנו מודים להשם על הצעד שעשינו, ומאחלים ההתקדמות שלו, שברכישה של האותיות ובלמידה שלהן, באמת רואים שהמלמד משקיע כאן ועושה עבודה טובה. אני אפילו רואה התחלה של הבנה של קריאה, של מודעות מורפולוגית. הוא חוזר ומספר ומשתף על פרשת שבוע, וברמה מאוד יפה. ומשתף על ברכות ועל מצוות שהוא לומד. אני יכולה לומר שלמשל בשבוע האחרון הוא ממש חזר ולפני כל דבר שהוא אכל היה חשוב לו לדעת מה מברכים על אותו הדבר. אתם אוהבים לבוא לגן? שהוא יחזור שמח, ואנחנו רואים שהוא חוזר שמח, ברוך השם. הוא נהנה עם החברים, ויש דגש על אהבת ישראל, שזה דבר שהיה לנו מאוד חשוב. אחי ורעי אהובים, תושבי קריית מלאכי, קדושה והטהורה, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם בלי גבול, מאהבה ומרוב וחיבה ושמחה ונחת, אמן. נותן צדיקים יש ברוך שבשורה מאוד מאוד משמחת. הציבור התורני, פותחים בשעה טובה, בית ספר לבנות, בנות ישראל היקרות, בית יעקב בעזרת השם יתברך, בעיר הקדושה, קריית מלאכי, וגני ילדים ברוך השם, מוקמים על ידי אור ליבנו, רבי מאיר יחזקאל. זה רבותיי הצדיקים, עת רצון גדולה, להקים בעיר הקדושה הזאת, בית הספר הקדוש הזה לבנות ישראל היקרות, באווירה תורנית, שמורה, בית יעקב, בעיר קריית מלאכי. אני מבקש בזה לכל הציבור הקדוש וכל ההורים האהובים, בעזרת השם יתברך, כל מי שברוך השם עומד בתקנון של בית הספר, נפתח בעזרת השם יתברך, להזדרז ולרשום את הבנות היקרות והחביבות לשם. יגדלו בקדושה, בשמחה, ביראת שמיים, גם הגנים העיקריים הנפלאים שם. בעזרת השם זה גנים שמושתתים על אהבת ישראל, אהבת השם יתברך, נחת ושמחה, קיום המצוות הקדושות והטהורות. תזכו לכל הטוב שבעולם כולו, אמן כן יהיה רצון. ברצוני לשתף חוויה אישית שלי וגם מה שאני חושב, מה שאני רואה על הקהילה הספרדית של גן תידר. אני השנה הכנסתי את הילד לגן תידר, הייתי עד עכשיו עם גנים טובים מאוד באשדוד, והצוות המסור פה העניק לילד חום ואהבה, מה שלא ראיתי באף גן, כי הילד שלי היה לו בעיה של ביטחון, הוא היה קשה לו להיכנס לגן, וכשהכנסתי אותו לגן הזה פתאום ראיתי שהילד רוצה ונכנס לבד לגן, מה שהיה לוקח לי הרבה זמן ביום להכניס אותו לגן אחר, פה הוא כבר נכנס לבד ועוד כל היום הוא מחכה להיכנס לגן, הוא מרגיש טוב,
הוא חוזר הביתה שמח, יש פה צוות מסור, צוות נאמן, צוות חכם שיודע להפעיל ויודע לרדת לנפש של כל ילד וילד, ואני מאוד מרוצה ואני ממליץ לכולם, מי שיכול, מי שרוצה, כדאי מאוד להיכנס לגן תידר. רבי מאיר ורבי חגי יקרים, רציתי לברך אתכם על הגן הנהדר שפתחתם, שהילדים שלי נמצאים שם. אני מאוד מרוצה על הצוות, אני מרוצה על המלמד, שאני רואה שיפור אדיר, הילדים יודעים לקרוא, התקדמו בצורה נפלאה. אני רוצה גם לברך אתכם על הניסיון והאוזן הקשבת שיש באמת כל מענה, חגי בא, כל שאלה, חגי שומע ועוזר ומייעץ. תודה רבה לכם, נשאר לברך אתכם שתמשיכו לגדל תורה ולהאדיר אמן כן יהי רצון. מודה אני לכל עליון על חסד שעושה איתי, מודה אני לו בכל יום שהחזיר בי נשמתי, מודה אני על מה שיש והוא נותן כל כך הרבה, איך אוכל לו לבקש שייתן יותר מזה, שייתן יותר מזה. בני אתה, בני אתה, שעל ממני ויתנה, אני היום, אני היום, אני היום ילדתיך. בני בני אתה, בני אתה, בני אתה, שעל ממני ויתנה, אני היום, אני היום, אני היום ילדתיך. בני בני אתה. מודה אני לכל עליון על חסד שעושה איתי, מודה אני לו בכל יום שהחזיר בי נשמתי, מודה אני על מה שיש והוא נותן כל כך הרבה, ואיך אוכל לו לבקש שייתן יותר מזה,